אז איך אנחנו בכלל עובדים עם חומרים בבלנדר? אז שימו לב שכאן כבר חלקנו מכירים את זה, וזה יחסית משהו שאנחנו מגלים בהתחלה, זה שכאן בעצם יש לנו את החלונית של החומרים שלנו. אוקיי, ואם אני לוחץ עליה ואני בחור על איזשהו אובייקט, אז אני רואה שיכול להיות לו מטיריאל, יכול גם להיות שאין לו מטיריאל, ואז אני עושה new, ואז יש לו מטיריאל. אוקיי, אני יכול בדאבל קליק לשנות את השם של המטיריאל הזה. אני אקרא לו 1. אוקיי, ואז יש לנו פה עוד כל מיני אפשרויות. אז קודם כל, יש לנו פה את ה-surface. ה-surface זה בעצם איזה סוג חומר הוא. יש לנו פה כל מיני סוגים, וזה דברים שיכולים להיות שימושיים. קחו בחשבון שבגרסאות האחרונות של בלנדר, החומר הכי שימושי והכי נפוץ זה ה-principled BSDF. אוקיי? אז זה החומר שאנחנו נשתמש בו די כמעט בכל המקרים, למעט emission שזה חומר שמוציא תאורה, הוא כאילו הופך את האובייקט שלנו לגוף תאורה, ויש פה עוד כמה חומרים, כמו לצורך העניין ה-principled volume, שווליום זה בעצם סוג של ערפל, שאנחנו יכולים ליצור חומר שהוא ערפל. אז יש לנו פה כמה חומרים, אבל המרכזי וזה שאנחנו נתמקד בו זה ה-principled BSDF.